שלום רב לכם. כן. אז עכשיו אנחנו רוצים לראות מה פה קורה בכל מהלך הכוחות והעניינים, מה כאן קורה עם סין, כי אנחנו יודעים שאיראן קשורה לתוך כל הסיפור הזה. הרי איראן קנתה מתחת לשולחן נפט בזול, סין קנתה מתחת לשולחן נפט בזול מאיראן ב-20-30% פחות, ויכול להיות שהיא שילמה אפילו לאיראן בחלקיקי כטב"מים או נשק או דברים מהסוג הזה. אז על מה כאן מדובר? זה מה שאנחנו כאן רוצים להבין. ואנחנו רוצים להבין את זה, קודם כל, אנחנו רוצים פה להבין מה עובר על סין. אחר כך אנחנו גם נראה את הכל בתאריך הלידה של סין, ובתאריך של מנהיגיה. אז קודם כל, המצב בסין כיום, מבחינת משבר כלכלי, זה מצב אבסורדי. סין הפכה להיות המפעל של כל העולם. מייצרים שמה ומייצאים, מייצרים ומייצאים. וסין הייתה מעוניינת שגם האזרחים בפנים יצרכו יותר, וידרשו גם שירותים, וגם יצרכו מצרכים. שזאת תהיה חברה צרכנית. הנה, החברה שלנו בישראל היא מאוד צרכנית, היא צורכת בידור, נסיעות לחו"ל, מכוניות יוקרה, מותגים, קונה, כשרק אפשר מגעצים פה את כרטיסי האשראי בצורה מאוד יפה. אז מה קורה? יש בסין משבר נדל"ן מאוד מאוד קשה. הנדל"ן היה המנוע העיקרי של סין, ורוב החסכונות של הסינים הושקעו בדירות והם התחילו להיות מאוד מאוד עניים. גם יש להם חוסר ביטחון סוציאלי. אין כזאת רשת ביטחון חזקה של פנסיות, של בריאות, ואז האזרחים מעדיפים לחסוך כל ין ולא להוציא כסף, וגם האוכלוסייה מזדקנת, ויש פחות צעירים שיעבדו בכל המפעלים האלה, ויותר קשישים שצריך לתמוך בהם. ואז התחיל שם משבר נדל"ן בלתי רגילי, וצריך להבין שהנדל"ן בסין הוא לא רק קורת גג, אלא הוא מהווה 25% מהתוצר הלאומי. ומה הוביל שם לפיצוץ? עכשיו תשימו לב, בסין אתה קונה דירה על הנייר, בחברות בנייה ענקיות, עוד לפני שהניחו את הלבנה הראשונה, ואתה משלם את כל הכסף, אתה לוקח משכנתה, משלם את כל הכסף על דירה שלא קיימת. זה לא קיים כאן בישראל, ואז הקבלנים השתמשו בכסף הזה כדי לקנות עוד קרקעות ולהתחיל עוד לבנות, ואז זה הפך להיות משחק מכור, כי כבר לא היה להם אפשרות לבנות את מה שהם היו צריכים לבנות. כלומר, החברות האלה לקחו הלוואות עתק מהבנקים ומהציבור. ואז ב-2020 הוטלו מגבלות מאוד נוקשות. כתוצאה מכך נתקעו כל הדירות, אנשים שילמו כסף, ונוצרו שם על ערי רפאים. ממש ערי רפאים של שלדים של בניינים שלא סוימו. ונוצר משבר אמון אדיר, ואז צנח ערך הנדל"ן.
וזה לא נפתר. בממשלה הסינית בבלגן. עכשיו ביקשתי כאן, כמה משכורות או כמה שנים צריך לעבוד כדי לקנות דירה ממוצעת, אם כל השכר שלך הולך רק לזה. אז בישראל זה 150 משכורות חודשיות. בסדר? שזה ב-12-13 שנה. בסין, בערים המרכזיות, 30-45 שנים של משכורת. זה יוקר נוראי, ממש יוקר נוראי, כלומר הפער בסין הוא מאוד גדול, כאשר השכר הוא מאוד נמוך, בין 1,000 ל-1,500 דולר לחודש בערים הגדולות. עכשיו יש שם עוד נקודה, בסין חובה לקנות, תראו, גבר שרוצה להתחתן חייב שתהיה לו דירה. ודבר נוסף, בערים הגדולות זה נחשב כמעט בלתי אפשרי עבור אדם ממעמד הביניים ללא עזרה מסיבית מהורים ולפעמים גם מהסבים לקנות דירה. אין שם בנייה לסחירות, אין שם סחירות נורמלית וזה נחשב לאופציה נחותה. ויש כאן עוד נקודה, הדירה היא כרטיס כניסה. בסין קיימת מערכת רישום תושבים שנקראים אוקו, שזה הזכות לקבל שירותים מהמדינה, שזה חינוך לילדים בבתי ספר טובים, שירותי בריאות וסבסוד, אם אתה, איך אומרים, בעל נכס. ככה זה היה לי מוזר לקרוא את זה. בסדר? צריך שיהיה לך נכס, כדי שבכלל תהיה קיים שמה מבחינת אזרח. ובעלות על דירה היא גם תנאי סף חברתי לנישואים, ללא דירה בבעלות. לגבר אין סיכוי למצוא קלה. כלומר, הקלה שם מתחתנת עם דירה, לא עם גבר, מה לעשות? ואם מישהו רוצה לקנות דירה להשקעה ולהשכיר, 2.5-3%. לפעמים 1.5% תשואה. אז זה לא נותן כלום. והסחירות זה או בבתים ישנים ומתפוררים וצפופים, או בדירות פאר יקרות. והמערכת המשכנתאות זה תשלום מראש על אוויר. וגם הון עצמי גבוה, 30% עבור דירה ראשונה. היה מרד משכנתאות ב-2022. ומה קורה לבן אדם שמפסיק לשלם? וואו, חבל לכם על הזמן, מה קורה אם לא תשלם את המשכנתה, אפילו שקנית דירה שאף פעם לא יבנו אותה. או שהתחילו לבנות אותה וככה היא נשארה. אדם שמפסיק לשלם משכנתה הוא ברשימה שחורה של המערכת הבנקאית והממשלתית. זה לא רק פוגע ביכולת שלו לקבל הלוואות בעתיד, זה גם יכול למנוע ממנו לקנות כרטיסים לרכבת מהירה או לטוס, ואפילו לחסום את ילדיו מקבלה לבתי ספר יוקרתיים. עיקולים, הבנק יכול לעקל את הנכס, אבל הבעיה היא שבמשבר הנוכחי הבנקים לא מעוניינים בדירות, כי הערך שלהם כבר ירד ואין מי שיקנה אותם, והקבלנים גם הרבה פעמים לא סיימו לבנות אותם. אז זה מה שיש, זה קצת מזכיר את משבר המשכנתאות בארצות הברית ב-2008, אבל זה לא בדיוק אותו דבר. כי בארצות הברית השוק קרס בבת אחת, ובסין השלטון עושה הכל כדי למנוע מפץ גדול. אוקיי. אז זה מה שקורה, וזאת הייתה ממש בועה שהתפוצצה. עכשיו, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, וצמרת ההנהגה הסינית. אז יש את הנשיא צ'אי ג'ינפיק, ולי צ'יאנג הוא ראש הממשלה שלהם.
והם מקיימים יחסים מורכבים המשלבים תחרות אסטרטגית, מתחים כלכליים וניסיונות לדיאלוג. עכשיו תראו, לי צ'אנג הוא שמה 3 שנים, והוא מנסה יותר להתעסק עם ענייני פנים, עם משבר המשכנתאות, עם הכלכלה, כל הדברים האלה, והנשיא שי ג'ינפינג הוא עסוק בכל משברי החוץ. בסדר? אז עכשיו בעצם טראמפ הולך לפגוש את שי ג'ינפינג. כאשר הנושא המרכזי זה יהיה איראן. לאו דווקא נושא הסחר. המטרה היא לחץ על איראן. ארצות הברית פועלת נגד חברות סיניות שמסיירות לאיראן, וטראמפ מסמן את סין כחלק מהמאמץ להדק את החנק על טהרן. עד כדי כך שממשל טראמפ הטיל סנקציות על חברות סיניות, למשל שהעבירו צילומי לוויין לאיראן. למרות התחרות, טראמפ הציע רצון להסתדר עם סין, ואמר שהוא מעדיף הסדרים על פני מלחמה. ולביקור שלו יבואו משלחות כלכליות, לא הרבה. הנה. אז עכשיו, הבה ונראה. דבר ראשון, יש לנו כאן את מפת סין. ומפת סין מראה בדיוק את מה שאמרתי כאן. אין כאן חוכמות. בואו נסתכל מה יש לנו כאן. בואו נראה. הנה, תסתכלו, תראו. סין, המשטר הזה נולד ב1 לאוקטובר 1949, יש כאן שעה 15:15 בבייג'ינג. ופה יש את זנב דרקון, שזה כמו המטען מחיים קודמים, ופה זה בית 9, שזה חוק צדק משפט, בעיקר חול. ויש פה את השמש במאזניים, עם מרקורי, עם ונוס, וזה גם על זנב דרקון. סין תמיד הייתה מין מדינה של עושר, שאוניות היו באות, וסחורות היו הולכות אפילו מסין לאירופה עוד, וכאן רואים את זה. אז רואים את זה, וגם רואים פה את כל הקווים הכחולים, לבית 7 פה, למזל אריה, כלומר יש כאן הסכמי סחר, כי יש כאן את הנפטון, והנפטון הוא שייך פה לדגים, לבית הכלכלה, הבית השני, ואז לכן סין ניזונה מכל מיני חוזים והסכמים עם כל מיני מדינות. וזה נופל ממש יפה על המדינה של מפת ישראל, כי הנפטון נופל פה יפה, והפלוטו והמרס כאן באריה הם נופלים מאוד מאוד יפה על בית השלטון של מדינת ישראל. ואכן כן, נתבלי, אין מכסים מסין, וסין הפכה להיות המטפרה גם כן במיוחד של ישראל, וכל הסחורות הזולות שבאות מסין, חבל על הזמן, רואים את זה כאן יופי במפה. האופק כאן הוא דלי, ופלוטו לפני 2 נכנס כאן למזל דלי, והוא כאן עולה על הירח שלו. ודברים פה משתנים ומתערערים, ואם אנחנו רוצים לראות את משבר הנאה, הרי אורנוס הוא כאן בבית העם. והאורנוס עכשיו עבר לתאומים, וצריך יהיה למצוא פה פתרונות חדשים
לכל מה שקורה, כי מה שהיה לא יוכל להיות יותר. אז זו המפה של סין, וכאילו היא עוברת כאן טלטלות בלתי רגילות ושינויים בלתי רגילים, ויש כאן את הראש דרקון במעלה 17 בטלי, ושבתאי יגיע לכאן, כלומר סין נכנסת למשבר, שתצטרך לחלוטין לשנות את עצמה, כי השבתאי יגיע רק עד 15 מעלות, כאן הוא יסור. ובוא נגיד דבר כזה, והשבתאי יסוק פה, מול השמש מרקורי נפטון, זאת אומרת שסין הולכת להיכנס למשבר של לחשב מסלול מחדש מיולי, מהרטרו כאן. מיולי 2026 זה יהיה מכה לסין. לדעתי היא תהיה חייבת כאן הסכמים. המרס בדיוק פה יהיה בתאומים. זה גם המזל של טראמפ וגם המזל של המנהיג שלהם. ופה הם יהיו חייבים לפתור כאן בעיות, ולא בעזרת קניית נפט מוזל מתחת לשולחן במחירים יותר זולים. אני אמרתי את זה, טראמפ, מה שהוא צריך לעשות, כמו שהוא השתלט על הנפט של ונצואלה, הוא צריך להשתלט על הנפט גם של איראן, ואז לסדר את כל מחירת הנפט לעולם, וממש בדרך אחרת. זה אני כן ראיתי שצריך להיות. בואו נראה הלאה. זה ראש הממשלה, לי צ'אנג, שהוא מתעסק יותר בעניינים פנימיים. וזה כאן המפה של ראש הממשלה, יחד עם המפה של סין, ויהיה כאן המון מה לפתור. אתם רואים, יש יופיטר. ייכנס כאן לאריה. תקשיבו, הם השתקמו מכל הבעיות הכלכליות, נראה איך, אבל הם השתקמו, זה הם לא יפלו. ראש הממשלה כאן יעשה עבודה מאוד יפה, ומתי הוא יעשה עבודה מאוד יפה? במשך כל השנה, החל מאוגוסט 2026, שבמפה המשותפת יופעלו כל הקווים האלה הכחולים. בואו נמשיך הלאה. אוקיי. זה מה שיהיה. עכשיו, יש לנו פה את סין ואיראן. ופה, אני מראה לכם דבר בלתי רגיל. תראו איזה תמיכה יש לסין באיראן. תסתכלו ותראו. תראו פה את כל הקווים הכחולים האלה שפעלו לאורך משך שנים רבות, איך הסינים תמכו במשטר הזה. חבל לכם על הזמן. אבל יש כאן במפה המשותפת בלגן. כי לאיראן יש פה את הירח בתאומים. עכשיו שימו לב דבר מאוד מעניין. יש כאן את המרס המשותף פה בתאומים, עם קשר קשה מאוד לשבתאי אורנוס ופלוטו. ואורנוס נכנס עכשיו לתאומים, הוא יתחיל לרוץ כאן. ואני כבר אומרת לכם,
המרס כאן הוא 5 מעלות, ואורנוס יגיע לפה. וואו, אתם לא תאמינו. אורנוס מגיע לפה באוגוסט 2026, ואז מופעל כל הקו הזה. כל הקווים הכחולים, האדומים האלה, אדומים, שקורה כאן ניתוק, אתם רואים? קורה כאן ניתוק. צריך יהיה לחשב מסלול לגמרי אחר. אולי המשטר באיראן ייפול סוף סוף, ויתחיל לקום משטר חדש, אבל הבעיה היא שאורנוס פה יעלה על המרס וייכנס לרטרו, ומתי הוא ייכנס לרטרו? הוא ייכנס לרטרו על הנקודה הזאת, ב-10 לספטמבר 2026. יהיה משבר מאוד קשה בין היחסים בין איראן לבין סין באוגוסט-ספטמבר 2026. אז אחר כך יהיה הרטרו, והרטרו זה ילך ויגבר, ובינתיים גם המרס פה יתחיל להתערב, לא המרס השבתאי, יופעל פה גם כל המשולש הקשה הזה, בעצם הוא יופעל מצד נפטון, אתם רואים? ואורנוס כאן לא יוותר, ורק בפברואר 27 הוא יתיישר. ואז אנחנו הגענו פה למאי 2027, כלומר הולך להיות כאן משבר של 10 חודשים מאוד קשים ביחסים בין סין לאיראן, בין אוגוסט 26 למאי 27. תזכרו את זה טוב טוב, מה שאני פה אמרתי. כלומר, הקשרים עם איראן לא יוכלו להימשך, כפי שהם נמשכו עד היום. זה הכל הולך פה להשתנות. טראמפ ואיראן, תסתכלו איזה מפה קשה, תראו, אתם רואים? טראמפ ואיראן, מתי זה עכשיו יתחיל להגיע לדי בלגן וברדק, הבלגן כאן הולך ומתחמם, אחרי שהוא יהיה בסין, בשבוע הבא, 17, 18, 19, 20 למאי, המרס עולה פה על השור, במפה המשותפת, ומפוצץ פה את הכל. וכבר המרקורי עולה כאן, יש פה חודש מאוד חם. טראמפ הוא חם עליהם. וכפי שאני אמרתי, כאן ביוני, המרס הוא לחלוטין כאן בשור. מתחילה כאן מפה מאוד מאוד קשה, שכל הקווים האדומים פה זועקים עד לשמיים. זה מה שכאן הולך להיות. רק שתדעו ותבינו, וגם במפה המשותפת, אתם יודעים, השבוע, פלוטו נכנס לרטרו כאן בדלי. בואו נראה, הזנב דרכון המשותף, 3.5 מעלות. בואו נראה אם הוא לוקח את זה. כן, הוא לוקח את זה, באוגוסט, ספטמבר. וואו. באמצע אוגוסט מתוך הרטרו, הוא גולש פה על נקודת הקרמה איזה ביץ' על הזנב דרקון במפה המשותפת. ומתחיל עם זה בלגן עכשיו, תראו פה דבר מעניין. מי כאן בזווית? כאן של 30 מעלות לראש וזנב דרקון, אורנוס. כאן. ופה מצד שני, האורנוס נכנס לתאומים, והוא מתקיף פה אותה.
אורנוס בבתולה. יהיה כאן חובה לחשב מסלול מחדש, אין כאן אפס. טראמפ עם איראן הולך להיכנס בהם עד הסוף, הוא לא יוותר עליהם. הבנתם? בכל דרך שלא תהיה, הוא לא יוותר להם. רואים פה עצימות מאוד מאוד גדולה של מאבק, כי כל המשולש הקשה הזה כאן עם המרס פה, נופל לטראמפ על המפה של התאומים שלו, והאורנוס פה כבר מפעיל במפה המשותפת את כל המזל בתולה. וטראמפ לא מוכן פה יהיה לוותר, בואו נראה. עכשיו, השי ג'ינפינג הזה עלה לשלטון ב-2012, והוא בן אדם די נוקשה, ואי אפשר לדעת אם אוהבים אותו או לא. הוא מנהיג עם שיניים, יש לו יד מאוד מאוד קשה. ולגבי היחס שלו לעולם ולטראמפ, הוא חושב שהמערב ובמיוחד ארצות הברית נמצאים בדעיכה, הוא טוב אחרי כל מה שאובמה עולה שמה. אתם רואים, הוא עלה שאובמה עוד היה שמה, ואחר כך טראמפ היה לזמן קצר. ואחר כך בא המשטר של ביידן שהרס שם את הכל, אז בטח שארצות הברית נחשבת חלשה. בסדר? אז זה מה שזה. עכשיו, שי ג'ינפינג הזה, הוא לא רק מסתדר עם איראן, הוא מהווה לה ממש גלגל הצלה. סין קונה 80-90% מהנפט של איראן? זה לא יאומן. עכשיו, מה עשה טראמפ? הוא הטיל סנקציות כבדות מאוד על 5 בתי זיקוק סינים שמכונים קומקומים, בתי זיקוק פרטיים קטנים שקנו נפט איראני. ואז כבר ב2 למאי הוא התעצבן, ומשרד המסחר הסיני הוציא צו שאוסר על החברות האלה לציית לסנקציות האמריקאיות. התחיל פה עימות במלחמה בעזה במזרח התיכון, הוא מתנגד בארצות הברית, והוא החליט להוציא קמפיין שלום משלו, ויש פה מלחמת סחר, טראמפ הקפיץ את המכסים, בחלק מהמקרים עד ל-145% מהמוצר, וואו. ואז שי לא נשאר חייב, והטיל מכסים נגדיים על מוצרים אמריקאים. אז ממש עכשיו יש את הפסגה, והם אמורים להיפגש בבייג'ינג, והם נפגשים כמו שני אויבים, מאוד מאוד מושבעים. אז מה יהיה? ממש כל העולם מחכה לראות מי הולך לכופף את מי. יופי, ביום ההולדת של מדינת ישראל הם נפגשים. מה יעשה? נשיא סין יסכים לקנות יותר סחורה אמריקאית כדי להרגיע את טראמפ, או שימשיך להדק את הברית עם איראן ורוסיה. ולמה הוא עושה את זה? כי הוא זקוק לנפט האיראני שנמכר לו בהנחה משמעותית בגלל הסנקציות, כדי להניע את הכלכלה הסינית המקרטעת. טוב, הוא חושב שטראמפ מחפש ניצחונות מהירים. לפי המפה של טראמפ ואיראן, טראמפ כבר מבין שזה לא ניצחונות מהירים, זה יכול להיות בחודשים הקרובים, אבל במפה המשותפת זה יכול לקחת עד מאי 27, אני אגיד לכם למה.
כי טראמפ כבר בונה משטר אלטרנטיבי למשטר האיראני, כי אין איראן היום, אין שם משטר באיראן, משמרות המהפכה השתלטו. וכולם מבינים את זה, והם כאילו אומרים, לא וכן, ויש לנו את מוצ'טבה, ומוצ'טבה כן עברי ולא עברי, וכן מתפקד ולא מתפקד, והוא AI. תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם, זה מה שיש שם. זהו, זה הסיפור שיש כאן. אז בוא נגיד שזה נראה כמו סוג של קרב ענקים, מה שהולך להיות כאן. ממש קרב ענקי. וזהו. עכשיו, שי ג'ינפינג הזה הוא די במגננה, יעד הצמיחה ירד ל4.5-5%. הצמיחה הכי נמוכה מזה עשורים, עבור למדינה שהייתה רגילה לצמיחה של 8-10%. יש שם אבטלה, מלכודת הצעירים, שיעור האבטלה בסין הגיע ל-17%, נתון מסוכן לשלטון, שמיליוני צעירים משכילים, בלי עבודה, בלי יכולת לקנות דירה. יש שם פוטנציאל לתסיסה חברתית עולה. ומה הוא עושה? הוא משקיע כסף של משאבי עתק לסבסד משרות טכנולוגיות במרכאות להרגיע את השטח. תראו מה שקורה שם. וטראמפ עם כל המכסים שלו. וכאשר נשיא סין אומר, טוב, אני אשלח ייצוא סיני למדינות אחרות, כמו רוסיה, ברזיל, איראן, אבל השוק האמריקאי הוא עדיין הקונה הכי גדול. ובתי הזיקוק ומפעלים סינים מתחילים להפסיד כסף. בסדר? אז בסין המחירים יורדים, אבל זה אסון כלכלי. אנשים מחכים שהמחירים יורדו, ואז לא קונים כלום, חברות מרוויחות פחות, מקצצות בשכר, מפטרות עובדים. ונשיא סין נמצא במגננה, הוא מנסה להזריק כסף לשוק באמצעות אגרות חוב ממשלתיות, אבל האזרחים משתפים פעולה, מפחדים מהעתיד. אז יש פה באמת את הפסגה בבייג'ינג. ואם הוא הסכים לארח את טראמפ בבייג'ינג ממש עכשיו, זה מעיד על כך שהוא חייב עסקה, שהוא זקוק לשקט תעשייתי מול ארצות הברית, כדי לטפל בבעיות הבית. וטראמפ מזהה את החולשה הזאת, והוא ינסה לסחוט ממנו התחייבויות, לקנות סחורות אמריקאיות ולנתק את הקשר עם איראן. זה מה שאני חושבת שטראמפ יגיד לו לנשיא הנחמד הזה. כלומר, זה מה שזה. אז כמו שאמרנו, שאיראן מוכרת לסין נפט בהנחה משמעותית, לפעמים עשרות אחוזים, מתחת למחיר השוק, וזה סבסוד ישיר לכלכלה הסינית המקרטעת. ועקיפת הדולר, חלק גדול מהעסקאות האלה נעשות בכסף סיני, או בשיטת בארטר, סחורות תמורת נפט. ומי יודע איזה סחורות הם מספקים להם שם למשמרות המהפכה. זה די ברור שהם מספקים להם חלקי חילוף אולי לטילים, או לכטב"מים, או לדברים מהסוג הזה. הבנתם? זהו.
בגלל המצור הימי והמתיחות במפרץ הפרסי, מנסים להפעיל רכבות מסע מסין לאיראן דרך קזחסטן, אבל סין מפעילה מאות מכליות נפט שנעלמות מהמקם כדי להעביר נפט איראני. דרך אגב, הותקפה היום נדמה לי איזושהי מכלית סינית, היום נכון ל9/5, אני לא יודעת, כלומר פתאום, אני אומרת לכם, זה יהיה יקשח לב פרעה ורצון בורא, פתאום הייתה שם תקלה בין סין לאיראן. נשק יום הדין שארצות הברית מחזיקה, זה חסימת גישה לדולר. כי אם טראמפ יחליט להטיל סנקציות על הבנקים הגדולים של סין, כלכלת סין עלולה לקרוס תוך ימים, לכן שי נמצא בגננה, הוא חייב את הנפט. אבל הוא מפחד שהמחיר שטראמפ יגבה ממנו יהיה יותר מדי גבוה. אז זהו. אז בואו נראה. אז אומנם יש כאן מפגש גורלי. בואו נראה לרגע את צ'אי ג'ינפינג הזה. הוא 15 ליוני 53. בן אדם מבוגר, הוא יהיה עכשיו בן 73. שימו לב, הוא מזל תאומים כמו טראמפ. וגם יש לו כוכבים במזל סרטן, כמו לטראמפ, ויש לו ירח באריה. יש לו אגו לא קטן, וונוס בשור, יש לו עקשנות מאוד חזקה. עכשיו, תראו את המפה המשותפת של שניהם, אבל בואו נראה רגע. תראו. כן. פה יש את הדבר שהכי היכה אותי בתדהמה. זאת המפה המשותפת של טראמפ ונשיא סין. וזאת מפה שיש בה המון המון קווים כחולים. הם שניהם מזל תאומים, הם מאוד דומים במפות, לכן המפות כאן יצאו מאוד הרמוניות. ויש פה יופיטר ופלוטו משותפים באריה, וזה בא פה לידי ביטוי ביולי-אוגוסט 2026. אני אומרת לכם, תהיה ביניהם שיחה טובה. כלומר, כן תהיה כאן עבודה משותפת שתעשה, ואני אגיד לכם עוד למה. השבתאי הוא כאן. השבתאי הולך כאן על הראש דרקון המשותף, שהוא בהחלט מול הנפטון ירח המשותפים, מול פה הוונוס שמש, וזה יקרה עכשיו בחודש מאי, ויותר בחודש יוני, כלומר הם ידברו, אבל יותר יהיה לזה משמעות בחודש יוני. המפה הזאת היא הפליאה אותי, חשבתי שהם יריבו, שהם לא יסתדרו, שהוא יעזור בכעס, אבל לא. המפה כאן ממש תואמת, ומצד שני ראיתי שבמפה של טראמפ עם איראן, לא ראיתי שהם ממשיכים, ראיתי שהוא די מחסל אותם, אז כנראה שזה מה שהוא יגיד עכשיו לנשיא סין. זה מה שכאן כנראה הולך להיות, כלומר, ירקמו פה הסכמים, זה לא תהיה כאן ברירה. זה מה שיצטרך לקרות, וזה מה שכאן הולך להיות. בואו רגע נראה. הנה.
הנה, כאן המפה המשותפת, וכאן המפה של טראמפ, אתם רואים? הנה. עכשיו תסתכלו. המשולש המשותף הזה על נפטון ירח נופל אצל טראמפ פה על בית 2, בית הכלכלה והכספים, וכל התאומים פה נופל אצל טראמפ על בית השלטון, ופה המרס המשותף, כאן, נופל כאן על בית 12. אוקיי. והשבתאי המשותף נופל פה על האופק של טראמפ. זה, איך אומרים, הם כנראה יצטרכו אחד את השני, אתם מבינים? זה לא ילך בצורה אחרת. אז אני מבקשת פה לדעת ככה, מאוחר בלילה, עוד מעט בוקר. ואני אומרת לכם, זאת תהיה נסיעה מאוד מאוד משמעותית. עכשיו, המפה המשותפת שלהם, היא די גם תהיה בשותפות עם ישראל, בסדר? אני לא חושבת שיהיה פה משהו אחר. ופה, בעצם, הזנב דרקון המשותף נמצא כאן על הנפטון ירח. ושבתאי כאן עולה על ראש דרקון, יהיה כאן מסלול מחדש. יהיה כאן מסלול מחדש שיחשב בין שניהם. זה לא... זה כן תהיה נסיעה שהיא חשובה. אוקיי. כלומר, רוצה לנסות פה להבין מה קורה ביניהם. אני רוצה להסתכל על התמונות ולראות מי כאן יכופף את מי. השי ג'יפינג הזה בעמדה מאוד נחותה, שתדעו לכם, הוא עם זנב בין הרגליים, למרות שהוא ירח באריה ועושה המון רעש, הוא די מיואש, שתדעו לכם. מקבלת כאן אנרגיות מאוד קשות ממנו. טראמפ בא כמו שועל לגשש. טראמפ לא בא עם ציפיות, אבל המפה מראה שהוא יצא מופתע. הוא פשוט יופתע. עכשיו, היות ואיראן כאן מעניינת,
אז בשביל מה אתה נוסע טראמפ? מה אתה בדיוק רוצה? הוא נוסע לפעול בשיטת המקל והגזר. הוא הולך להגיד למנהיג הסיני, שמשמרות המהפכה זה אאוט. ובואו אני אגיד לכם, לטראמפ אין עסק עם איראן, יש לו עסק עם משמרות המהפכה, שכרגע זה ארגון הטרור הכי גדול בעולם שיש. וטראמפ ויועציו מבינים שכל העולם בסכנה כל עוד משמרות המהפכה שם. וזה מה שהוא הולך לספר לו. הוא הולך להגיד לו, אוקיי, הוא כנראה יגיד לו ככה, הוא כנראה יגיד לו, תקשיב, כשיגיע היום, ויש שם שלטון חדש, אז בוא נגיד שאפשר יהיה להפשיר דברים, אפשר יהיה לקנות נפט, אפשר יהיה לעשות דברים בצורה אחרת, כלומר, טראמפ לא מעוניין יותר במשמרות המהפכה שם, וזה מה שהוא הולך להסביר לו לצ'אי ג'יפינג. אומר לה, אתה רוצה לתמוך עכשיו במדינה שהשתלט עליה הטרור? בבקשה. וולקאם. נו, יופי, כל הכבוד לתהילים שלי. למה כל הכבוד? כי הוצאתי את הפרק על הסכמי אברהם. גילה, למה הוצאת את הסכמי אברהם? הנה. פרק מ"ז, מלך אלוהים על גויים, אלוהים ישב על כיסא קודשו, נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם, כי אלוהים מגיני ארץ מאוד נעלה. זאת אומרת שהתקשור אומר לי עכשיו, שטראמפ לא בא לדבר גם בשם ארצות הברית בלבד. טראמפ בא לדבר בשם כל הגוש הזה של הסכמי אברהם, של מדינות המפרץ. הבנתם שאיראן מתגרה בהם עכשיו. כלומר, הוא יבוא ויגיד לו, תקשיב, זה אי שקט, מה אתה חושב, שאם משמרות המהפכה יהיו שם, אתה חושב שהנפט שלך יהיה בטוח, שאם אתה תספק להם חלקי טילים ונשקים והכל בשביל לקנות מהם נפט, אתה חושב שזה יהיה בטוח? הם יום אחד, האות השביעית של האלף בית העברית, זה מה שהם יעשו. והוא גם הולך לספר לו, שגם הולכים להיווצר פה גוש חדש, של מזרח תיכון חדש, עם הסכמי אברהם שיורחבו. וואו, זה מה שיצא לי כאן. שלמשמרות המהפכה לא יהיה שם מקום. עכשיו הוא גם יגיד לו, תקשיב, אני לא בא רק בשם ארצות הברית, אני בא בכל הגוש של אסיה, של המזרח התיכון, והוא יגיד לו, אני בא גם בשם הגוש של הודו. הבנתם? ואם אתה רוצה להצטרף לממשלה של אור, בבקשה, אם לא, אתה תהיה כאן אאוט. וזה מה שיהיה, כי
יש מצב שטראמפ אפילו יגיד לו דברים שאולי הוא עוד לא יודע. כי יש תוכניות נסתרות, לא יעזור כלום. המפה המשותפת של טראמפ עם איראן, דברים לא יישארו שם כפי שהם. בסדר? זה מה שהולך שם להיות. אז כל זה הוא מאוד מאוד מעניין. אני לא חושבת שישראל תהיה בחוץ. אני לא חושבת. השי ג'ינפינג הזה גם לא מעוניין שאיראן תחזיק נשק אטומי או תעשיר אורניום, זה מה שאני מקבלת, הוא לא מעוניין בזה. וטראמפ יציע לו תוכנית של הבראה כלכלית שם למשבר בסין. ואין לו ברירה. אין לו ברירה. זהו. זה מה שכאן הולך להיות. אז זהו. אני חושבת שירקמו כאן הסכמים. יופי לי. יצא לי פרק שלי בגימטריה גילה, מ"ח. הנה. כי שמך אלוהים כן תהילתך עד קצווי הארץ, צדק מלאה ימינך. זהו. זה מה שיהיה. אז טוב. נקווה שזה מה שיהיה פה. אז היה לנו שידור מאוד מעניין. אז הדברים שיצאו לי, ובמיוחד בתקשור וספר התהילים, שפתאום נפתח לי הפרק על הסכמי אברהם, זה ממש ממש הפליא אותי. אז רציתי לברר עובדות, לראות האם אני צודקת, ושאלתי את הצ'אט, והתשובה הייתה, התובנה שלך על טראמפ, שי ג'ינפינג ומדינות המפרץ היא פשוט מבריקה. טראמפ מציע לשי חבילה במרכאות שכוללת את סעודיה, האמירויות ושאר מדינות המפרץ כשותפות אסטרטגיות. סין מקבלת יציבות אנרגטית הרבה יותר גדולה ממה שאיראן המבודדת יכולה לתת לה. טראמפ בעצם אומר לו, תקשיב, איראן היא המכשול שלכם לצמיחה במזרח התיכון, ואם איראן תמשיך לערער את האזור, כל ההשקעות של סין בדרך המשי ובנמלים ירדו לטמיון, ולכן מבחינת שיקול דעת סיני, צ'י ג'ינפינג הוא איש של מספרים, הוא יבין שהברית עם איראן עולה לו ביוקר, גם מול טראמפ וגם מול מדינות המפרץ העשירות, והוא בהחלט עשוי לקחת פניית פרסה מפתיעה. אז זה מעניין שפרק זה בתהילים יצא. גם נשיא סין בשום אופן לא מעוניין שאיראן תעשיר אורניום. וזה אחת הנקודות הכי רגישות והכי פחות מובנות במדיניות החוץ של סין. למרות שסין ואיראן הן חברות נגד ארצות הברית, כשזה מגיע לנשק
גרעינית, שי ממש לא מעוניין שאיראן תהיה גרעינית, כי הוא מפחד ממרוץ חימוש אזורי, כי אם לאיראן תהיה פצצה, גם לסעודיה, גם למצרים, גם לטורקיה תהיה פצצה. סין צריכה את המזרח התיכון כיציב כדי להמשיך לקנות נפט בזול או למכור סחורות, ועולם שבו כל מדינה במפרץ מחזיקה בנשק גרעיני הוא עולם כאוטי, וסין שונאת כאוס. זה פוגע לה בעסקים. סין אמנם היא אחד מחמש המעצמות הגרעיניות הרשמיות, אבל היא רוצה לשמור על המועדון הזה סגור. כל מדינה חדשה שמשיגה גרעין מחלישה את הכוח היחסי של סין בעולם, ולכן הוא גם לא רוצה שאיראן תהיה חזקה מדי, במיוחד שיהיה לה את הנשק הגרעיני. אז זה מה שנאמר לי כאן, וזה מאשר את הדברים.